זו. בדים. אלכסי. מקס. סרגי. אלכס. כמה זמן הלהקה הזו כבר קיימת? תכלס, להקה קיימת 6 שנים, מ-2004, מאז שהצטרפתי להרכב בעצם שכמעט לא פעל, או פעל בקושי בגלל שרוב החברה היו בצבא. ומ-2004 אנחנו הקלטנו כבר, הספקנו את לשני דמויים. שנה שעברה בילינו באיטליה, הקלטנו אלבום מלא. ואם הייתם צריכים להגדיר את מה שאתם עושים, איך הייתם מגדירים את זה? התחלנו כלהקת פאוור אירופאית, סטיל סטרטווריוס, רפסודי, דברים כאלה. פאוור מטל או אבי של שנות ה-80-90, וגם כל מיני דברים אחרים. הכוונות, אירופה, לחפש לייבל והופעות, הופעות, הופעות. אם תגיעו לפאקן, מה יקרה שם על הבמה? אנחנו נראה להם שלהקה הרובה שמורכבת מרוסים, יש חוץ מספורט לרוסים, בארץ יש להציע גם מטל. Thank you.
whiskey, letter of mark.